מזל טוב. נולד בן, נולדה בת. שמחה גדולה יש כאן. לפעמים גם תאומים. בכלל, להיוולד זה דבר יפה. אמנם במסורת הנוצרית חושבים שלהיוולד זה בעצם באיזשהו מקום קצת בעיה. אולי אפילו קצת אסון, כי זה להביא עוד נשמה חוטאת לעולם שצריך לגאול אותה מחטאיה. אבל היהדות דווקא היא אופטימית. היא חושבת שלהוסיף חיים בעולם אין לך דבר קדוש ונעלה מזה. הרי זה דבר ראשון שנאמר בראשית התהוותה של האנושות. פירו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. רבותינו אפילו צעדו עוד יותר, צעד נוסף, ואמרו בתלמוד, לא נברא העולם אלא עבור פריה ורבייה, שנאמר לא תוהו ברעה, לשבת יצרה. ולא עוד אלא אמרו שאם אדם הביא ילדים בצעירותו, ימשיך להביא ילדים גם בזקנותו, שנאמר לבוקר זרע זרעך ולערב אל תנח ידיך. אם כן, אנחנו אוהבים ילדים, הרבה ילדים. ילדים זה מתוק, ילדים זה טוב. אנחנו שמחים. אנחנו רוצים לציין את העובדה שנולד לנו ילד. כיצד עושים זאת? עושים מסיבה. מזמינים חברים, אומרים דברי תורה, משבחים את הקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו בילדים האלה. נותנים קצת אוכל, קצת מוזיקה, נחמד כזה. וזה, אין בזה חוקים, איך עושים את זה. אבל מן הראוי לציין באהבה, בשמחה, את העובדה שנשמה חדשה הצטרפה אלינו, ובמיוחד אם היא זכתה להיוולד במשפחה של אנשים השומעים את דבר השם, אנשים הרוצים לקיים את שבע המצוות שנצטוו בהם בני נוח, כדי לחיות חיים מלאי אמונה, קדושה, שמחה. אבל נשאלת השאלה, מה עושים אחרי כמה ימים? לעשות ברית מילה, כמו שהיהודים עושים? האם מן הראוי להצטרף אל בריתו של אברהם אבינו? מצד אחד הרי מצאנו שאברהם מעל את כל בני ביתו, גם המצטרפים אליו, אותם אנשי הנפש אשר עשו בחרן, נימולו איתו. כך שמזה נולדה ההלכה שמותר למי שאיננו מעם ישראל, אלא מבני אומות העולם, מי שרוצה למול, יכול למול. וכך פוסק הרמב״ם, שכל אדם שבא מן העולם ומבקש מאיתנו למול אותו, אנחנו רשאים למול אותו בתנאי שזאת ברית מילה לשם מצווה. אבל אם יש לו כוונה אחרת, אין אנחנו מלאים אותו. למשל, מה כוונה אחרת? להצטרף לדת אחרת שגם היא מצווה על ברית המילה. זה אנחנו לא עושים ברית מילה כזאת. אבל אם זה לשם דבקות באלוהי ישראל, אז בוודאי שאנחנו מלאים. יחד עם זאת, אני מוכרח להוסיף איזושהי הסתייגות. דבר ראשון, לא תמיד זה רצוי. אם אחד ההורים מתנגד למשל לברית המילה, למה להיכנס למריבה בתוך הבית? גדול השלום. ויותר טוב שלא למול מאשר לריב. שתיים, ברית המילה צריכה להיעשות על ידי אדם שיודע לעשות את ברית המילה, ולא על ידי חובבן. לפעמים יש בזה גם סכנות. ג', מה קורה כשלמשל הילד הוא בן לאמא שאיננה יהודיה, אבל האב יהודי? כאן אנחנו נכנסים לאיזושהי תסבוכת. פעמים רבות אנחנו מוצאים שזוגות מעורבים מבקשים למול את הבן, אולי כדי לחפות על אי יהדותו. וכאן אני מוכרח לציין את עמדתו של אחד מגדולי הרבנים מלפני 100 שנה, הרב קוק, שאמר שבמקרה כזה עדיף שלא למול, על מנת שלא יחשבו שהוא כמו יהודי, חצי יהודי, יהודי שלם, הרי הוא עבר ברית מילה. יותר טוב לומר, לקבל את העובדה, אינך יהודי. אם תרצה לעבור גיור, נפנה לבית הדין, ואז בית הדין ימול את הילד הזה כיהודי. אבל ליצור איזה מצב מתוסבך, שבו הילד לא ידע מהו, כי הוא נימול בגלל אביו היהודי, כשההלכה אינה מכירה בו כיהודי, הדבר הזה עלול להכניס אותו לתסבוכת נפשית, פסיכולוגית, שעדיף למנוע ממנו. אמנם לא תמיד ניתן לאסור את הדבר, במיוחד שיכול להיות שבאמת מדובר במשפחה שהיא בדרך אל הגיור, ואז הייתי מציע להתייעץ באופן נקודתי עם רב המכיר את המשפחה, רב מקומי שנמצא באזור, ולשאול אותו.
אבל בכל מקרה, ברית המילה יכולה, במידה והיא נערכת, להיעשות על ידי מוהל, יהודי המכיר את מנהגי ישראל ויודע להציע אל המשפחה את סדרי ברית המילה, השמחה הנלווית אליה, הפסוקים שיאמרו אז, והדרשה שיומר האב או האם המאושרים באותו הטקס, והדבר הזה מהווה בעצם הצטרפות אל בריתו של אברהם אבינו, אביהם של כל בני אומות העולם החפצים בדבקות באלוהי העולם, אלוהי נוח, אלוהי ישראל.